הגעת לתחביב, להנאה, או שאת גם... היום זה תערוכה בעצם, לכל דבר. זה התחיל כתחביב, אבל זה היום יותר מקצועי. זו פעם ראשונה שאת מציגה תערוכה? לא, זאת לא פעם ראשונה, זאת כבר פעם שביעית או שמינית בערך שאני מציגה. הצגתי בחולון, הצגתי בהרצליה, בגבעתיים. מה הדמות הזאת? זאת הכפרייה, נערת כפר עם תינוק, עם הבן שלה, שמחכה לה, לאהובה, שיגיע. תגידי, איפה רכשת את המקצוע? להיות ציירת זה מקצוע, לא? כן, אני נולדתי עם זה, ושכללתי יותר אצל מורה פרטי אצלו. זאת התוצאה. כל אחד יכול להיות צייר? אני חושבת שצריך כישרון לזה מעט. ואת במשפחה היחידה הציירת? כן, הבת שלי גם מציירת מאוד יפה. תגידי, המשפחה תומכים בך בבית? מאוד, מאוד, מאוד. כל זה בעזרת בעלי וילדיי. צריך הרבה זמן, את אמרת ציור 4 חודשים? המון, כן, צריך המון זמן. את נהדרת, התמונות שלך מהממות. אני שומע מהצד האנשים ככה שממש מעריכים ומתפעלים ומבינים הרבה ביצירות אומנות. אז חודם לך מהפך ושיט. واقعا کارتون در دنیا اوله و فراموش نشدنی این عکس ها خیلی عالی خیلی عالی شب شما بخیر نان خانم تبریک میگم انشالله که موفق باشید خیلی عکس های قشنگه و باعث افتخار شما تو جامعه یهودیان اسرائیل خیلی تبریک میگم واقعا خوشحال شدیم که اومدیم عکس ها خیلی قشنگه شما خانم استادید واقعا دست و پنجتون بی نظیره و خیلی جالب و دیدنیه هر یکی از این عکساری که من دیدم واقعا ابتکاره انشالله که همیشه سلامت و خوش و خرم باشید و پیوند داشته باشه خیلی ممنونم یفو ערב טוב התמונות שלך מאוד יפות ואני מאחלת לך הצלחה את גם רוצה להיות ציירת? בעזרת השם, אם ירצה השם גם את מציירת בבית אצלך בבית? מציירת, לא ברמה כזאת, אבל מציירת לא, ממש לא למה את עוזרת לאמא? כמה שאפשר בצורה נפשית וכוחנית והכל כמה שאתה אפשר לעזור לה, אני אעזור לה אמא באמת כל הצלחה נו, אבי, אתה, יש לך חלק בארגון הערב הזה איך גילית אותה? את יפה אני מכיר הרבה זמן ואני מודע לכישרון האדיר שלה ורציתי בהזדמנות הזאת להביא לידיעת הציבור את הכישרונות של בני העדה שלנו ובהחלט יפה ובני צור הם רק בודדים ויש לנו הרבה מהם ובהחלט אתה יכול לראות את ההתפעלות של הציבור ושל האנשים הרבים שבאים לתערוכה ואני שמח לתת ליפה חשיפה בהצלחה ציורים מדהימים תמשיכי והצליחי. ואורן מוזי חילי רשנג, אקסוי חילי רשנג וג'ולב. מו ומדברים תמום אירוניי כמו משנוסים המה דר אין רשתה חילי פשטח מואפך בושם. מה חילי חושלם כיפה עדני, תו אין קרשון חילי מואפכן, אקסוי חילי רשנג מקשן ובאורן מורד הלוגי המה גיה. תבריך מגן בית, פרן ג'לבה, חיילי חיילי, נרשיה ג'לביה, שלום מהפך בשי. אני מאחלת לך הצלחה, יש לך תיאורים מהממים, ממש כיף לי לראות את זה, ואני מצטערת שלא הכרת אותך עוד קודם, הרבה הרבה הצלחה. נכון, הרבה הצלחה. שלה המישה מהפך בשי, מן המישה בן אפסחר מכונם, באין המה הונרי כשומע דרי, حرف تازه نیست همیشه بوده با مهناز که بودین همیشه اومدم و تماشا کردم و لذت بردم و اصلا با آدم حرف میزنه پنجه های شما درست مثل این که با آدم حرف میزنه صحبت میکنه زبون داره امیدوارم همیشه موفق تبریک میگم واقعا خوشحال شدم و قابل ستایش کردی نقاشیات به من افتخار میکنم که یک زن ایرانی هنرمند واقعا هنرت قابل ستایشه و اینم از طرف تلویزیون من بهت میدم ان شاء الله که همیشه موفق باشی هر جوری که دلت میخواد چون موفقیت یک زن موفقیت تمام خانم هاست ערב טוב לכולם ברצוני להודות לכולכם לתערוכה הזו הנעלה ביותר באומנות הוא שלא להביא לידי צחוק או בכי
שלא להכעיס או לעורר חמה, אלא להשפיע כדרך השפעתו של הטבע, להשרות חלום, להביא לידי רוגע ושלווה, כפי שאני חשה בעת שאני יושבת מול קהל הציור, והמכחול בידי והצבעים לצידי, ורואה את הציור מעלה אור וצבעים, פנים ונופים, ומרגישה שזה יוצא מנשמתי והופך למשהו מוחשי, וכשהציור גמור הוא מהווה בעבורי מעין גשר ביני לבין הצופים, וככל שיגע יותר בנשמתם, כך אושרי ילך ויגדל. נכון שכל אמן מצייר קודם כל לעצמו, מתוך צורך ותוך כדי הנאה מרובה, אבל לאמיתו של דבר, הוא רוצה להעביר את רגשותיו ותחושותיו לאדם הצופה בציור. תודה מיוחדת לאבי פריאל, שדאג להרחיב את מעגל הצופים בציוריי, ועל כך אבי, תבורך.